סדרה חדשה לב גדל. מאיה, היוש. רומי, היי. רומי, רוצה רובלוקס? טוב. לילה עולם הכיף. טוב בואי נשחק. תקשיבי, טני פחות רוצה להיות חברה שלך כי אין לך רובקס. אוף, טוב. היי בנות שני לבוט. היוששש. אני יכולה להיות אתכן בחבורה? אוקיי, יאללה באור רובלוקס. בינתיים. אבא אפשר רובקס, פליזז. פעם אחרונה וזהו. יש תודה. יואו מושלם נצנוץ. ב-20 לייקים פרק 2 לקח לי מלא זמן פרצוף של חנון.